סרט. בה אוכלת קוטג' בחוף הים בבת ים. אבל תראה בנגולה. יש לך אבל מתקנה. כמה פתחה כאן. הנה. כפיים. מפריעה לסרט. מפריעה לסרט. תגידי להם שאת אוכלת. אמא, למה באלימות? אמא, נורא אלימה איתה. אמא, אתם לא נורמלי, היא נופלת. משמרים עליה. זה סבא. לא. אבל לא יכול לראות את זה. כפיים. גלית? כפיים. אבל לא עושה את השיער שלי נורמלי. למה יחמים במקלחת את השיער מהחוף ים? תראי, ראית אותה? תשמור, אלי, תשמור. עכשיו צריך לשמור. ראית אותה בחברה שלה? מה אתה אומר לי? אחרון ודי. כן, סובלת. אוי, פותחת את הפה. למה בלי לחם? יש פה חתיכות לחם מלא היה. אני רוצה לחם לבד. כפיים. חצי קוטג' זה על זה ועל זה. איזה חתיכות? שום דבר. רקדים. ותעני. ודוחקת. פתחה את הפה, אבל לא הייתה בכיוון. זה בת ים פיפול. כמו איך קוראים לו עשתה את זה? איך קוראים לו? זוכרים סדר שהיה איך קוראים לו? שהוא ירד על ה... איך קוראים לו? איך קוראים לאיש הזה? לא. הבדרן, לא ציון. הסוף ודי. די. אפה. סוף ודי. אמא היא תיפול. קינוח. תנקי אותה, אבל לא. עכשיו מנקים אותה גמרנו, עכשיו תתחכה עם הפיס. שאין לנקות, אתה לקראת מוטי. אני שתננו. תביא. עכשיו יוצאת לי. תביא לסבא. אבל למה בלי לחם? מלון עם לחם גם כן? לא מילון. זה זה מוצרלה. זה מוצרלה? מה נצלמת סיגלית אוכלת? סיגלית יש חסך, לא צילמו אותה בילדות. בערוץ 3 דקות סרט. היא מתה על זה, באטרף. חיטה לא מלאה, לא נורא. קמח לבן. האם מתמודד עם הקמח הלבן? אין כבר מה רעה. הקופה שלה מלא. כפיים. אז היא צריך לקוטג' מכאן לכאן. קיש. קושקוש. ולחם ימין. תראי. את היה ולחם ימין אפילו. לא, היא מתה על ה... יש שיוצא לי כפיים חמה. לא, עזבי אותך עם הסוף. קצת על הכפית. תגידי, היא קופצת. לא. זה רק מוצרלה. עם לחם, תבלעי.
היא רוצה להגיע למקור. למקור המוצרלה. לעץ המוצרלה היא רוצה להגיע. ונזרוק קצת. מעניין, אתה בוא ניתן לה לשחק עם הקופסה. בואי, תשחקי אמא, עם את בטוחה? הקופסה. היא סגורה, היא סגורה. לא מלוכלכת. אז קשה נורא לפתוח אותה. נראה, היא תפתח, אז נתחילה. שנייה וחצי פותחת, זהו. פתחה. עם לחם. גם יש לה מלא דברים לפה, יואו. יש לה מלא דברים, יואו. דעת לי אותה מלא דברים. נשארת מים מסתכלת. יש לה מלא דברים לפה. עם הקופסת קוטג' שבאמת... בוא נוציא את הדברים מהפה. פרסומת. יש לה מלא בפה. אני אוכלת מוצרלה. גם של קנובה. גם קוטג'. זה טוב. היא יכולה לך לאכול משהו. שולחנות וזה, על הספסל. היא לא יודעת עם כל האוכל לפה, בוא נוציא אותו. די, היא אוכלת. לא, זה תכף יותר ענק. יש לה מלא, אל תתן לה. תחכי אותה קצת. די! אני לא רגע, אל תפסיקי אותה. לא, היא אוכלת, אל תפסיקי אותה. אין צחוקים בשעת הסעודה. אין מצחיקים. גם לא בשביל הסרט? לא. אני רוצה סרט בצורה, אווירה אחרת יותר הסרט יהיה. אם אתה סרט טרגדיה או דרמה. רגע, אני בולעת הכל, בוא נראה. תראי את הפה. בסנוקו. אפשר לתת לה עוד. בלית? בלית הכל? כן. תגיד, מה זה? מסתירה את התמונה. אבא לחם. מאוד לא יכול. קצת, אבא קצת, סבא קצת, לא ענק. צריכה לנקות את הכפית, אני נקה עם הפה שלי. לא רע. רוצה לחם? 10, 9, 8, 7, ענבר, ביי ביי. תעשי ביי ביי. בוניה. נגמר.